רבותיי, אדם שבא, חבר שלו אומר לו, אתה חייב לי מיליון דולר. הוא באמת חייב לו מיליון דולר. אם הוא יודע על האמת, הוא חייב מיליון דולר. מה עושה? כופר בכל, פטור מכלום. לא חייב לך כלום. מה הכי טוב מלכפור? תגידו לי אתם. כופר. זהו, אני לא חייב. אדם בא, כופר בכל. כופר בכל, פטור מכלום. מה, אני יודע במקצת? יודע במקצת טענה, חייב שבוע. אני הולך על הקצה האחרון, כופר בכל. לא רוצה לא שבועות ולא נדרים, וגם לא סומך על תרת נדרים. לא עושה. אתם שמעתם מה שזה? זה ככה. אמת? מארץ תצמח. אתם יודעים איפה צומחת האמת? בארץ. כתוב, אתה שלך אמת ארצה. בדברית העולם השם שלך זרק את האמת על הארץ. אומר אדמור מקוצקי, נו. אז מה הבעיה? כולנו מה מחפשים בחיים שלנו? את האמת, נכון? לפחות בני התורה מחפשים את האמת. רוצים אותה. אומר אדמור מקוצקי, נו, אז איפה היא על הארץ? כופף, קח אותה. אומר אדמור מקוצקי, תקשיבו טוב. לא כל אחד מסכים להתכופף בשביל האמת. לא מוכן להתכופף בשביל האמת. עזב, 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 תן לי כוח. תכופף, תשאיר אותי, מצב שלי, היי טוב לי, טוב, פשוט ככה. מתאים לי, אמרתי לכם פעם, אני זוכר שספרתי לכם את זה, פעם שכשהתחלתי את השיעורים שלי בגיל 22, התחלתי את השיעורים שלי ביהוד, הייתי הולך לקרוא לאנשים לבוא לשיעור, הייתי דופק דלתות. אתה יכול לבוא לשיעור. נוסגרו לדעת בפרצוף, לרי פה ידוס, לרי פה ימטופטר, אללה, מה מבני ברק פאתם להרוס לנו את העיר? אל תשאלו מה הייתי עובר, כל שבוע בזיונות, ברוך השם. יום אחד אני עובר באיזה גינה, כמו פארק כזה ביהוד. אני רואה איזה אחד יושב. אמרתי, השתבח שם עולה, צדיק אחד בסדום. נו, אולי ניקח אותו לשיעור. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי פעם, היה סיפור. היה איזה אחד, הלך ברחוב. רואה איזה מישהו יושב על כיסא, סלח לי. איפה זה רחוב אלנבי? מסתכל עליו, עושה לו, בום בום! הם זרו, שם יעזור, שבועה שלמה. הוא נוסע, בא לשני, אח שלי, איפה זה אלנבי? הוא בכלל ברייס. הוא, אח סלח לי, הוא עושה חריקה. וואו, כולם משוגעים. עד שהוא בא, רואה איזה אחד נורמלי, אין לו לא אופנוע ולא הונדה ולא כלום. יושב, קורא עיתון, אמר, השתבח שמו לעד, לפחות נורמלי אחד. אמר לו, אח שלי, עשה לי טובה, אין לי כבר כוח. כבר 10 עברתי. כולם יש להם הונדות, אופנועים, וספות. כולם פה נוסעים. אני שואל אותם שאלה, תגיד לי איפה זה אלנבי? אומר לו, מה הם כבר נסעו? עד שיום שוגע יותר מכולה, חמנה לצלן. איפה נפלתי? גם אני בא, אני אומר, טוב, לפחות בבתים, לא זכיתי. אולי המשוגע הזה מהפארק? לא, אדוני. עכשיו, נעמדתי מולו, יש שיעור. הוא עושה לי ככה. אמרתי לו, מה? אמרתי לו, מה? אמר לי, אתה מפריע לי, מתאים לי הפנס. הוא מסתכל על האור. אמרתי, איך תדע, אולי הוא רואה אורות עליונים. זהו. הזיז אותי ונשאר עם הפנס. מה אתה יכול לעשות, תגידו לי? מה אתה יכול לעשות? תעשה את שלך, תמשיך הלאה. המשכתי הלאה, לא התייאשתי, וברוך השם. אבל מה שאני אומר זה, רבותיי, תראו. צריך לרצות את האמת. צריך להיות מוכן להתכופף בשבילה. להתכופף פירושו לוותר על הנוחות שלי. למען האמת, צריך לוותר על הנוחות שלי ועל הקשיים שלי ועל הבלבולים שלי ועל הכל, לדעת, אני במסלול נכון.